השופר הזה, מה אתה אומר על השופר הזה? זה שופר מיוחד, זה לא שופר מרוקאי, נכון? תשמע, זה לא שופר מרוקאי, זה שופר מאוד מיוחד במינו, זה בצבע ובסגנון, איכשהו מאותר. בוא נראה את זה לצופים, את הגודל, שיחושו את הגודל ואת אגב, יש לציין שיש לו פיה מיוחדת, נוחה מאוד לתקיעה. כן, כמובן רואים. בעוד דקה נראה ככה את התקיעה שלו ונשמע את הקול שיוצא מן השופר המיוחד הזה. הוא מאוד מאוד מיוחד, בוא נראה את הקלות של התקיעה שלו. זאת אומרת, יש לציין שעל הבוקר אתה תוקע באמת... זה לא תלוי בי, זה תלוי בשופר, דוד.